יופי, אז אנחנו עכשיו בשיעור שלישי. בשיעור הקודם ראינו באמת שאפשר לעשות למעלה. בואו נסיים את זה כמו שצריך, שנוכל לעשות גם למעלה וגם למטה, בסדר? אז יש לנו עכשיו כבר קצת הרבה יותר קוד. כל אחד מהחתיכות קוד האלו יודע לעבוד בצורה עצמית, סליחה. יש לנו מעלה, יש לנו מטה, יש לנו מינוס 10, ויש לנו בכל אחד מהם, יש לנו תלבושת הבאה. אז זה כבר נורא נחמד, החתול שלנו יודע להסתובב במרחב, אבל האמת שהוא לא באמת פונה שמאלה, אולי כדאי שנתקן את זה. אני רוצה שכשאני לוחץ על החץ השמאלי, הוא באמת יסתובב עם הפנים שמאלה. בשביל לעשות את זה צריך טיפה להתאמץ, אנחנו קצת נתאמץ עכשיו, רק כדי שזה ייראה כמו שצריך. אנחנו נכיר עכשיו פעם ראשונה בלוק שנקרא פנה לכיוון. אני רוצה להראות לכם בלוק שנקרא פנה לכיוון, והבלוק הזה הוא נורא נחמד. כי כשאני אומר פנה לכיוון, אני יכול להגיד לחתול תפנה לכיוון הזה, או תפנה לכיוון הזה. אז ככה הוא יפנה לכיוון שמאל, שימו לב, לא סתם יפנה לכיוון שמאל, הוא אפילו יתהפך על הראש, ואם אני עושה ימינה, אז הוא יפנה לכיוון ימין, ואם אני עושה למעלה, אז הוא יפנה לכיוון מעלה, ואם אני עושה למטה, אז הוא יפנה לכיוון מטה. שזה בערך מה שאני רוצה, אבל עדיין לא כל כך מוצלח. שימו לב שאם אני אומר לו תפנה לכיוון שמאלה, אז קורה פה משהו נורא מוזר. הוא גם נמצא על הראש, וגם הולך אחורה. אז קודם כל בוא נתקן את זה שלא ילך אחורה, כי אני כבר לא צריך מינוס, בסדר? הוא כבר לא הולך אחורה, אבל הוא עדיין על הראש. כדי לתקן את זה, אז אנחנו נשתמש בעוד איזשהו בלוק קטן, שבעצם יקבע איך הוא ייראה. זה נקרא קבע אופן סיבוב שמאל ימין. ברגע שאני משתמש בבלוק הזה, אז הוא כבר יודע לקחת, הוא כבר יודע להפוך אותו על הראש, בסדר? הוא יודע להפוך אותו על הראש, אבל אם עכשיו אני לוחץ ימינה, הוא עדיין ילך לאותו כיוון. זאת אומרת שלא מספיק שתיקנתי רק את צד שמאל, אני צריך גם לתקן את צד ימין. בואו נתקן גם את צד ימין. אז אני מתקן גם את צד ימין, ובצד ימין אז אני פונה לכיוון 90, שזה ימינה. אז תשימו לב, זה עושה לי ימינה, בסדר? זה עושה לי שמאלה, ושתי הבלוקים האלו, זה וזה, רק מתקנים לי שהוא לא יהיה על הראש, בסדר? אז יש לנו עכשיו ימינה, נראה עוד פעם, יש לנו שמאלה יפה, יש לנו ימינה יפה, יש לנו למעלה יפה, ויש לנו למטה יפה. נתראה בסרטון הבא.